Good morning. קודם כל אנחנו נתחיל באותיות הניקוד, בצלילי אותיות הניקוד. יש לנו כאן 4 אותיות ניקוד. האות הראשונה היא בעצם A, והצליל שלה A. The letter is A. The sound is A. This is E, and the sound is A. A, A. This is I, and the sound is E. E. A, E. This is O, and the sound is A. A, E, A. Now let's go over the new words. בואו נעבור למילים החדשות. Big. יש לנו את אות הניקוד E. קוראים לה I, אבל הצליל שלה היא E. Big. B. Big. Big. גדול. Fat. Fat. שמן. Cat. Cat. חתול. B. Ib. ביב. סינר. Dog. Dog. כלב. Hat. כובע. בואו תרשמו עכשיו את המילים מתחת לתמונות המתאימות. אחרי שכתבנו את המילים ועברנו על אוצר המילים, let's read. בואו נקרא. Peg and Nat. Peg ו-Nat. Nat is a dog. This is Nat. Peg is a cat. Nat is big. הוא גדול. Peg is fat. היא שמנה. Nat has a bib. יש לנat סינר. Peg has a hat. ולחתול יש כובע. בואו תעצרו את הסרטון ותקראו את זה שוב. עליכם להקיף את כל המילים שיש בהם את אותיות הניקוד A, E ו-O. אוקיי? אל תשכחו. קחו מרקר ותצבעו בכל אות ניקוד צבע אחר. בואו נקרא שוב את הסיפור. Peg and Nat. Nat is a dog. Peg is a cat. Nat is big. Peg is fat. Nat has a bib. Peg has a hat. עכשיו בואו נענה על המשפטים ועל השאלות. Nat is a dog. חיפשו את המשפט הזה בטקסט ותראו מה המילה חסרה. Nat is a dog. Peg is a cat. Peg is a cat. Who has a bib? Who? זה מי. Who has a bib? למי יש סינר? Who has a hat? Who has a hat? מאוד חשוב שתקראו את הסיפור הזה שוב, והקליטו את עצמכם, או צברו חתימות. בערך, בוא נאמר, 5 חתימות. בהצלחה.